כשמגיע מכת בכורות, התורה מספרת, ותהי צעקה גדולה בכל מצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ויקום פרעו לילה. מה זה ויקום פרעו לילה? קם מהמיטה ורץ, חיפש את משה רבנו, כתוב שזה יעלה לסדר, בדיוק ששחטו את קורבן פסח ואכלו ושרו, והיה שואל את ילדי ישראל, איפה משה? היו צוחקים עליו, לך לשם. הוא אומר לו, מה פתאום פה? הוא נמצא שם. היה צריך לרוץ ממקום למקום. אבל כשמתבוננים, מה זה ויקום פרעו לילה? קם מהמיטה באמצע הלילה ורץ ברחובות עם הפיג'מה שלו. זאת אומרת שהוא הלך לישון. זה הגיוני שפרעו הלך לישון באותו לילה? הרי משה רבנו אומר לו, כה אמר השם, כחצות לילה אני יוצא והיקיתי כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה. התורה מספרת שכל השרים של פרעו אמרו לו, די, תשלח אותם. הטרם תדע כי עבדה מצרים. כל מה שהוא אמר עד היום, הכל התרחש. גם כשהוא אומר שימותו כל הבכורים, זה יקרה, תשלח אותם. בתהילים כתוב, למכה מצרים בבכוריהם, כי לעולם חסדו. היה צריך להיות כתוב, למכה בכורי מצרים. מה זה למכה מצרים בבכוריהם? חז"ל מספרים במדרש, שבאותו יום, כשהבכורים במצרים שמעו שהלילה הם עתידים למות, הם באו בהמוניהם והפגינו ליד הארמון של פרעו. הם לא מוכנים, לא רוצים למות הלילה. פרעו הוציא עליהם את הצבא שלו, והיכו אלה באלה, הייתה מלחמה בין המצרים לבין הבכורים, למכה מצרים בבכוריהם, חוץ ממכת בכורות, הם גם היכו אחד את השני. אז לילה מלחיץ כזה, ופרעו בעצמו היה בכור. הבכור היחיד שנשאר במכת בכורות זה רק פרעו עצמו, לכן הוא גם רץ, פחד שעוד מעט גם הוא ימות, ביקש לשלוח את כולם. איך אתה הולך לישון בלילה כזה? הוא היה אמור להיות לחוץ אחרי 9 מכות ולא ללכת לישון. אבל התורה לימדה אותנו כאן תשובה לשאלה מאוד מצויה שנמצאת גם היום, אני שומע אותה לא פעם אצל צעירים שמתחזקים, יש מצב שהאדם מדבר דיבורי, יש שומעים בעולם, יש כל מיני כאלה שהם סוג של אפיקורסים כאלה, מדברים נגד התורה, נגד אלוקים. לפעמים מדובר באנשי מדע, לפעמים אחרים. ואדם שואל את עצמו, תגיד, האנשים האלה אין להם שכל? איך הם יכולים לדבר דברי כפירה, להגיד שאין אלוקים או שהתורה לא נכונה? הרי כל בר דעת פותח את העיניים, רואה שיש אלוקים, דבר כזה לא נהיה לבד. אדם שנוחת על הירח, רואה שם מערכת משוכללת, או מאדים נניח, בירח כבר היו בני אדם, נניח מאדים, הוא הראשון שהגיע לשם. ברור לו שאם יש פה מערכת משוכללת, מישהו עשה את זה. לא יכול להיות שזה נהיה לבד. אז העולם עם כל המערכות יכול להיות שזה נהיה לבד, אפילו תגיד מיליוני שנים. אם נשאיר חדר עם גרוטאות, תבוא עוד 1,000,000 שנה, או שישאר אותו דבר, או שיהיה יותר בלגן שם. אבל מאי סדר שיווצר סדר, והדומם יקבל חיים, באימות שהיה באוניברסיטת חיפה, שביקשו שנשב שם עם דוקטור אביגדור בלס, וישב שם איזה מלומד מוסלמי גם, ודיברנו שם על אבולוציה וכולי לפני הסטודנטים. כששאלתי אותו, אם אין אלוקים, את דוקטור אביגדור בלס, קראו לו, דוקטור אביגדור בלס, כששאלתי אותו, אם אין אלוקים, איך ייתכן שדומם קיבל חיים והפך לחי? הרי היה המפץ הגדול. ואחרי המפץ הגדול, הכל דומם. אז איך פתאום דומם קיבל חיים בלי אלוקים? אם יש אלוקים, אז הוא לא צריך חלקי קטן באבולוציה לעשות אותו יצור גדול. הוא יכול לברוא ישר מהאדמה, כמו שכתוב בתורה. וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, בלי שיהיה דמוי קוף לפני כן שממנו יתפתח. ואם אין אלוקים, איך דומם הפך לחי? תסביר לי מדעית. התשובה שלו הפתיעה אותי. הוא אומר, אומר לך את האמת, זו אחת השאלות היחידות שלנו המדענים, אין תשובה עליה. אמרתי לו, אתה בונה מגדל שלם של אבולוציה באוויר, כשאין לך תשובה, איך הכל התחיל? אז איך אתה מלמד אבולוציה? איך הדומם הפך לחי, אתה לא יודע. אז איך אתה ממשיך את כל ההתפתחות? זה מדע? אז הוא אומר, תראה, זה לא קשור לאבולוציה, זה קשור לאביוגנזה. תקרא לזה ככה, תקרא לזה ככה, מה זה משנה איך אתה קורא לזה? אבל אתה בונה מגדל כשאין לך בסיס לכל הדברים האלה. ולפעמים אדם שעומד מהצד אומר, רגע, תגיד, אולי אצלי משהו לא בסדר. תראה, אדם הזה, אדם מלומד, והוא נמצא בכפירה. לי ברור שיש אלוקים.
אבל אם כזה אדם חכם, מלומד הוא בכל זאת, אז מה, איפה הטעות כאן? פרשת השבוע עונה תשובה. כדי שהאדם יעשה את האמת, לא מספיק שהוא מבין בשכל את האמת. פרעו בשכל ידע שהלילה יהיה מכת בכורות. הוא ידע את זה. ובכל זאת הוא נכנס לישון. למה? כי כדי שהשכל יבוא לידי ביטוי מעשי, הוא חייב לעבור דרך הלב. והלב של פרעו היה חסום. ואז השכל כבר לא מפעיל אותו בכלל. הוא הולך לישון והוא יכול גם להירדם. יכול להיות שהוא נרדם. למה? כי הרגש, הלב, לא נתן לשכל לבוא לידי ביטוי. וזה מה שקורה לכל אותם אנשים. גם אם בשכל, הרי כשאתה מדבר איתו, הוא אומר, תשמע, באמת יש פה חידה של הבריאה, אבל הוא לא מוכן לקשר את זה לאלוקים בשום אופן. כי הלב חסום, איך כתוב בתורה? כבד לב פרעו. כלומר, כשבוחנים, אולי נסביר את הדברים יותר. יש פסוק בספר קהלת, שלמה המלך אומר, טוב ערך רוח מגבר רוח. מה ההבדל בין ערך רוח לבין גבר רוח? ערך רוח זה סבלנות. אדם שהוא סבלן, יש לו סבלנות, אז הוא מעריך את הרוח. יש אדם שהוא גבר רוח. מה זה גבר רוח? גאוותן, שחצן. כשרואים אנשים שהם אנטי תורת ישראל, אנטי אלוקים, בדרך כלל זה נובע מסוג של בעיה ברוח. הרוח, הציבור יודע, דיברנו על זה כמה פעמים, שמקום משכן הרוח הוא בלב. יש אדם שהוא קצר רוח, ויש אדם שהוא גבר רוח. שני המסלולים האלה גורמים לאדם שהאמונה שנמצאת אצלו בראש לא תבוא לידי ביטוי. זה סוג של חסימה. קצר רוח זה אדם שסובל הרבה. כמו שבני ישראל, כתוב שמשה בא אמר להם, באתי לגאול אתכם, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה זה קוצר רוח? אין להם סבלנות. מרוב צרות וסבל, הם כבר לא יכולים לחשוב על גאולה. אז בשכל הם יודעים, אנחנו עתידים להיגאל. אבל הלב חסם. זה קוצר רוח. יש הפוך, שהחסימה באה מגובה רוח. מה זה גובה רוח? שאדם שחצן וגאוותן, מרוב שיש לו כסף וגדולה וכבוד וכו', וישמן ישורון ויבעת. עוד פסוק, ורם לבביך, שוב מי ששם לב, ורב לבביך, לא המוח. הלב זה הגאווה, זה הרוח. ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. כלומר, בשכל אתה יודע שיש אלוקים, אבל הקיצוניות או לגאווה או למסכנות יותר מדי, לפעמים רואים אדם שהיה דתי ועזב את הכל. כשבודקים אחר כך למה הוא עזב, מתברר שהוא נפגע מההורים שלחצו אותו יותר מדי. יכול להיות שנפגע מהמורה בבית הספר שפגע בו, העליב אותו. זאת אומרת, זה לא שהוא בשכל מבין שהתורה לא אמת. בשכל הוא יודע שיש בורא לעולם והתורה אמת, ומה שלימדו אותו זה אמיתי. אבל כבר 30 שנה הוא מחלל שבת. למה? כי הוא נפגע בילדות. ואז מה קרה? הרגש שזה הלב גרם לו חסימה, שהשכל לא יבוא לידי ביטוי מעשי. ויש אדם הפוך מהגאווה שלו, שהוא מדען וחשוב, והוא יודע מה פירוש, אם יש אלוקים, אז אלוקים אומר לי מה לעשות. אני לא רוצה שיגידו לי מה לעשות. אתה יודע מה? אז אין אלוקים. אז הרום של הלב, הגאווה הזו שבלב, גורמת לו לחסימה. כדי שהשכל יבוא לידי ביטוי מעשי, הוא חייב לעבור דרך הלב. וכשהלב חסום, האדם נעצר. לכן פרעו, יש פה יסוד גדול בפסיכולוגיה האנושית, בנפש האדם. פרעו יודע את האמת, הוא יודע שהלילה הוא עלול למות, אבל הוא מרגיש שהוא לא יכול שלא ללכת לישון, הוא לא יכול לשנות את ההרגלים שלו. הוא ילך לישון, הוא ייכנס למיטה. למה? כדי לא להודות בשום פנים ואופן, בגלל החסימה הזאת שיש לו בלב.